שלום לכולם, קוראים לי ירין, ואנחנו נלמד דברים בסיסיים על המיינקראפט. דברים שצריכים לדעת. יש לי קצת לאגים. אני לא בסרבר, אני לבד. אוקיי. דברים בסיסיים, איך עושים קרשים, שמים, לוקחים. עכשיו, ככה עושים סטיקס. איך עושים גרזן ואיך עושים שולחן עבודה. קראפטינג טייבל. אוקיי. שמים את הקראפטינג טייבל. כדי ליצור גרזן וכל מיני דברים אחרים, אתם לוקחים סטיק, שמים. כל מיני דברים בסיסיים. בפרק הבא אני אלמד קצת דברים לאנשים מאמינים יותר. הפרק הזה יהיה מאוד קצר, וגם הוא יעצור לי באמצע. אין לי זה לא ממש במחשב כדי לעשות סרטון כזה. אם זה עושה לי באמצע, אז הלך. אוקיי. וזה מה שצריך. אם רוצים דבר כזה של חקלאות, זה. שכחתי לעשות חרב. אוקיי, 1, אתם שמים 1, 2.